קול של כלב. כלב עושה האו האו. אני יודע את זה כי למדתי המון דברים בעצמי. במיוחד על כל החיות שגרות בים. כלב לא גר בים, אלא אם כן הוא כלב ים. אבל הוא גם חיה. והוא עושה האו האו. האו האו גם לך. כלבים עושים הרבה רעש. דגים ואלמוגים וקיפודי ים לא עושים רעש בכלל. הרעש הכי חזק שהם עושים זה בלו בלו, בלו בלו, בלו בלו, בלו בלו. מה זה? אני יודע, אני יודע מה זה. זו מדוזה. מדוזות גרות בים, הן עדינות ושקופות, בדיוק כמו המדוזה הזאת. אוי, לא! זו מדוזה, והיא לא אמורה להיות פה. היא אמורה להיות בים, בתוך הים. מדוזות לא יכולות לחיות על החוף, צריך להחזיר אותה מהר לים. עזרה! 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 נו! איפה החחמודים האלה כשצריך אותם? איפה, איפה חבריי החחמודים? הענקים המבריקים שהכל יודעים. בואו, בואו, חחמודים, יש פה משהו לא מובן. נו, איפה אתם? גורי, הגענו. אנחנו כאן. אתם חייבים לעזור לי. מצאתי מדוזה על החוף, וצריך להחזיר אותה מהר לים. איכס, מדוזה. איפה מדוזה? הנה, פה. זאת לא מדוזה. בטח שזו מדוזה. מדוזות הן שקופות ועדינות וחיות בים. אבל זאת לא מדוזה. מה? לא? לא. אז איך קוראים לה? קוראים לי זה שקית. שקית? איזו חיה זו שקית? שקית, זאת לא חיה. שקית זו לא חיה? אבל תראו, היא זזה. כי יש רוח. אני חושב שאני אחזיר אותה רק ליתר ביטחון לים. לא. לא? טוב, לא, למה לא? אם תזרוק אותה לים, חיה שחיה בים עלולה לאכול אותה. צריך לזרוק אותה לפח. אבל אני לא רוצה לזרוק אותה לפח. יפה ועדינה ושקופה. יש לי רעיון אחר. בואי מדוזי, בואי חמודה. פפפפפפפ. לשקית, זה לא כלבלם. אני אימצתי אותה, אז מעכשיו זו שקית המחמד שלי. וקוראים לה מדוזי. תגידו שלום למדוזי. שלום מדוזי. ערב טוב, כולם לצאת מהמים. ילדים, באו. הולכים הביתה. אנחנו צריכים ללכת. להתראות קורים. להתראות מדוזי. להתראות חכמודים. בואי, בואי מדוזי. נו.